היי, ברוך הבא ל-LTM, פירוק תרגילים בפחות מדקה, והיום דדליפט למתאמן מתחיל. אני מתחיל בפיסוק ברוחב אגן כאשר האצבעות שלי פונות החוצה. הפיסוק יכול להיות טיפה יותר קטן. אמצע כף רגל מתחת למוט ואני רוחן לפנים מבצע הינץ'. ברגע שהשוק נוגעת במוט, אני מצמיד אותה, מפנה, מנקה את השכמות, טוען את החזה, טוען המסטרינג, ו... דוחף את הרצפה, מעביר משקל אחורה, גורר את המוט על הרגל ומבצע פשיטת ירך, להבדיל מפשיטת גב. מחנה את המוט כשהוא נוגע ברגליים וחוזר חלילה. תנסו, תהנו וניפגש בסרטון הבא.